טוב, שלום לכולם, מה שלומכם? לימוד ליל הושענא רבה, איזה זכות פה להיפגש, שמח מאוד לראות, אז פשוט בואו נתחיל. במה התייחדה הערבה מכל ארבעת המינים שזכתה ליום מיוחד בשביל עצמה? יום חיבוט ערבות, יום הושענא רבה, זה היום של הערבה. בכל השבוע היו מביאים מורביות של ערבה ממוצא, היו כותבים ערבות, ועל כל קרנות המזבח היו מופיעים ערבות. וביום הזה, זה היום שבו ממש עוד כמה שעות, אנחנו ניקח את הערבה לבדה, נניח את שלושת המינים בצד, את הלולב, את האתרוג ואת ההדס, ורק עם הערבה, וכולם מכירים את המנהג נביאים של חיבוט הערבה, זה יום שבו התייחדה הערבה. הערבה זה היום שלה. כדי להתחיל את הגודל העצום ואת כל הסודות והעומקים שיש על היום הזה, אני אפתח בסיפור. מעשה באימא הצדיקה שיש לה ארבעה בנים, ולפעמים כמנהגם של אמהות, הן אוהבות, חס וחלילה, לא להשוויץ, אבל להתהדר בילדים. והאימא אומרת, יש לי את הבן הזה ואת הבן הזה ואת הבן הזה, ויושבות, יושבת האימא ומספרת על בניה, זה נקרא בעברית רק נחת. אז האמא אומרת, הבן הראשון, אל תשאלו איזה בן אדם, הוא רב גדול, מלמד תורה, מה שנקרא, כולו בתורה, בתורה, בתורה. הבן השני, הוא לא לומד תורה כל היום, אבל הוא כל היום מפעיל איזה שמונה עמותות וארבע גמחים, איזה מסירות נפש, איזה חסד, אתם לא מבינים. והבן השלישי, הוא ברוך השם נשוי וקצין בצבא ואידיאליסט, הוא אוהב את עם ישראל וכו' וכו' וכו', עם ישראל חי. והבן הרביעי, מה הוא עושה? הוא לא עושה כלום, הוא בן 30, הוא עוד לא התחתן, הוא לבד בבית, הוא לא עושה כלום, הוא לא עובד, הוא לא נשוי, אבל הוא הבן שלי. ואותו אני אוהבת יותר מכל. הבן הרביעי, שלום עמית, הוא אומר לנו, יש את עצם הקשר, לא את התכונות הנלוות, לא את הרכוש שצברנו, את עצם הקשר, עצם המהות, עצם הדבקות בעצמה. הערבה, כידוע, אין בה לא טעם ולא ריח. הלולב, המשל שהבאתי עם האמא עם ארבעה בנים, ברור ופשוט. האתרוג, יש בו גם מצוות וגם מעשים טובים. הלולב, יש בו את הריח ואת הטעם, ובהדס יש רק את הטעם, ואנחנו מגיעים לערבה, אין כלום. ערבה מתייבשת מהר, עולה השקל. מה שנקרא, אין בה כמעט הלכות, רק שהראש לא יהיה כתום ולא יהיה גזול, זה הכל. קונים אותה בכמה שקלים, אבל היא התייחדה. מה היא התייחדה? בשביל זה נתחיל ככה לצלול לכמה מקורות נפלאים, ונבין מי הערבה, מה הקשר שלה לדוד המלך, ומה המהות העצומה של האלים. מי שמאוד מאוד מאוד אוהב את הערבה, והמון המון פסקאות על הערבה, זה מורנו ו... רבנו השפת אמת, זכר צדיק לברכה, מי שיעקב אחרי השפת אמת, הבאתי אולי מקור אחד או שתיים ממנו, אבל הוא כל שנה, אני ממליץ לכם אחרי השיעור, להיכנס לשפת אמת ולראות, הרי הוא מדבר על פסקאות, מה שהוא אמר בתשעים, אז יש את הדברים שהוא אומר בסוכות, ראשנה רבה ושמיני עצרת, זה כבר השיעור למחר, אבל אתם תראו שכל, מכל שנה ושנה, השנים בשפת אמת מסודרים לפי שנים, הוא ממש עולה מדרגה, אז אני ממש ממליץ אחרי השיעור, להיכנס לשפת אמת. ולראות עוד מקורות, אבל בואו נראה את המקור הראשון. אומר השפת אמת ככה, מצוות ערבה בהושענא רבה, שבחו חכמנו ז"ל בערבה יותר מכל המינים, אף כי הוא כנגד אותם שאין בהם טעם וריח, כי באמת מזה ניכר יותר דבקות בני ישראל, השם יתברך, כי מאין בא חביבות בני אדם הללו, רק שבני ישראל נקראים בנים למקום, ויש בכל איש ישראל דבקות בהשם אלוקים, כמו שכתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. בואו נתחיל לנסות להסביר עד לכאן. הקשר העצום בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא מורכב כידוע מסגולה ובחירה. הסגולה היא עצם הקשר, עצם המהות, עצם הבחירה האלוקית, כן, אתם בניי, בני בכורי ישראל, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ואהבת עולם אהבתנו, ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתי חסד, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, ואנחנו החזרנו לו אהבה, כן, כמו אמרנו לא מזמן בראש השנה, לכתך אחריי, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלילותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, זה הקשר ישראל והקדוש ברוך הוא, זה בעצם כל החיים שלנו. והקשר הזה מורכב מעצם הסגולה שלנו, מעצם הקשר,
ומהמון עולמות, עולמות של בחירה שנובעות מתוך הסגולה. אחרי הסגולה, אחרי הבחירה, אחרי שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, הוא גם נתן לנו תורתו. כמובן, כדי שנקיים אותה ונחיה אותה. אבל מדי פעם, בעיקר בחגים, הסגולה היא צפה וגואה, לכאורה, אני אגיד את זה בזהירות, בסוף השיעור, מה שנקרא, נשים את זה במילון הנכון, היא מזיזה את הבחירה הצידה, והיא אומרת, ישראל והקדוש ברוך הוא, הקשר הוא כל כך עמוק, כל כך עוצמתי, שמה שעשית ומה שלא עשית, הוא לא יכול לפגום כלום בעצם הקשר. הערבה, דווקא בגלל שאין בה טעם וריח, והיא לכאורה לא עשתה כלום, באה יותר ניכר הדבקות, זה כמו תינוק, שבברית המילה בין 8 ימים, הוא עוד לא עשה כלום, הוא עוד לא עשה שום מצווה, הוא עוד לא עבר שום התמודדות. אבל דווקא ביום הזה מוטבעת בו הבחירה, כי אנחנו אומרים, הנה, זה הזמן להבין את העיקר. אחרי זה יהיו לו הרבה הרבה, ברוך השם, הרבה הרבה עמל והרבה זה, אבל הנקודה היא עצם ההתחלה ועצם הקשר. פעם שמעתי מאיזה רב גדול, למה אנחנו כל כך שמחים בחתונה של זוג צעיר? בואו נתחתן ברבנות עם 10 אנשים, אחרי 50 שנה נראה איך הם הצליחו בחינוך, נראה את התוצאות, נראה את הילדים, נראה מה קרה, מה הם הצליחו, ואז נחגוג. למה מה שיקרה, מאיפה אתה יודע מה יקרה? אבל אתה רואה שזה בדיוק הפוך בעם ישראל. אנחנו שמחים על עצם הקשר, כי אנחנו מבינים שבעצם הקשר שם מונח כל המנוע של הצמיחה של ההמשך. גילוי הרצון, גילוי הדבקות, גילוי הקשר המהותי בין איש לאשתו, בין הורים לילדיהם, בין ישראל והקדוש ברוך הוא, הכל מתחיל מעצם הקשר. דווקא הרכוש והמצוות שאנחנו צוברים, דווקא הם ביום הזה יכולים לבלבל. כי בסוף זה יכול להימדד כמו מאזניים, שהבחירה וכמות המצוות וכמות התורה שלמדת, היא המדד הקובע, היא בעצם הפקטור, הפונקציה שקובעת את הזהות. ביום הזה מתברר שלא, דווקא בערבה, שאין בה לא טעם וריח, שם מה שנקרא ניכר הדבקות להשם יתברך. כי באנשים האלה שאין בהם לא טעם ולא ריח, שם הוא מה שנקרא בן כי הוא בן, הוא נקרא בן למקום. מה הוא עשה, כמה הוא עשה, מתי הוא יעשה, זה יש לנו שנה שלמה לפנינו לעשות ולעשות ולעשות. בימים הנוראים, עוד שאני אראה את זה גם בדרך יום כיפור, מתברר עצם הקשר, עצם הסגולה. כי כשאנחנו מבינים את עצם הסגולה, את עצם הקשר, שם מה שנקרא מונח כל האור ההמשכי. אפשר לראות את זה בצורה מאוד פשוטה, בביטוי המפורסם לדוד השם אורי ואישי. שמעתי פעם הרב עודד וולנסקי שליטה, שמה אנחנו אומרים? בראש השנה מתגלה אור. ביום כיפור הוא הופך לישועה. אבל יש קשר לדוד השם אורי ואישי. מי שמבין וראה ופגש את האור, את השייכות בראש השנה, אל המלך, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, מזה, מתוך כך ממש, גם נולדת הישועה שלך. מתוך כך נולדת היכולת שלך להחזיק שנה שלמה את הגובה הישראלי הזה. זאת אומרת, הדברים הם אחודים. ראש השנה, יום כיפור וסוכות, זה מערכת שמגבירה בנו את הסגולה, מגבירה בנו את עצם הקשר, את עצם הבחירה. אחר כך, ברוך השם, יש לנו שנה שלמה להוציא את זה מהכוח אל הפועל. אבל אם אנחנו נשכח שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כמו בנים, כמו אמא שאוהבת את הבן שלה ללא תנאי, זה לא משנה אם הוא אברך בישיבה, קצין בצבא, או בנקאי, או אינסטלטור, זה לא משנה. הוא הבן שלה, וזהו. הילד הרביעי, הערבה, שהיא נקייה מכל כלום, היא חפה מכל טעם וריח, ואין בה כלום. זה החביבות, כי שם, כמו שאומר השפת אמת, יש בכל איש ישראל את הדבקות בהשם אלוקיכם, כמו שכתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. על זה, הפסוק הזה, פסוק בפרשת ואתחנן, פסוק מאוד יקר, הרב ציודה תמיד היה מאיר שיש פה 3 נקודות, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, חיים ולא מתים, כולכם ולא יחידים, היום ולא מחר. מה שהרב ציודה מסביר פה בנקודה הזאת, שיש 3 טעויות מרכזיות ביחס לדבקות בהשם. אנשים אומרים, כן, יש דבקות בהשם, אבל זה לא בחיים, לא באמת אפשר לחיות את זה. הרבה אנשים אומרים לך, תשמע, זה רעיונות יפים. אין ספק שזה רעיונות יפים. אבל זה לא באמת, אי אפשר לחיות את זה, זה לא, אולי אחרי המוות, או כמו דתות אחרות, שמבטיחים כל מיני תענוגות, בכל מיני עולמות דמיוניים. אנחנו אומרים, ואתם הדבקים מהשם אלוקיכם, חיים, חיים ולא מתים, כולכם. אנשים אומרים, טוב, זה מדרגה ליחידים, לנזיר, צדיק, אלוק הקדוש מבטן, בנים של רבנים וכאלה, כולכם, לא, כולכם. בערבה מתברר שכולם שייכים, לא רק האתרוג עם המצוות והמעשים טובים.
לא רק הלולב עם הטעם, ולא רק ההדס עם הריח. עצם הערבה, עצם הקשר, עוד שנייה נראה את הקשר למים, חיים כולכם היום. זה מה שיכולת, היכולת לדבוק בהשם. בואו נתקדם בשפת אמת. אחרי שהבנו שהערבה מבטאת את עצם הקשר, את עצם הדבקות, כתיב, ישקני מנשיקות פיו, טובים דודיך מיין. פירוש נשיקה כמו השקה במים, שעל ידי שמדבק לשורשו נעשה טהור. מה שאנחנו לומדים בשיר השירים, ישקני מנשיקות פיו, שהנשיקה היא כמו השקה במים. כן, התורה שנקראת מים ניתן לבני ישראל כמו שכתוב, חיי עולם נטע בתוכנו. רואים בעוד כמה מקומות בהמשך בשפת אמת, שמי מתייבשת מהר? מי הכי זקוקה למים? הערבה. וגם השתולה על ערבי נחל, ערבי מה שקרה, הקשר של המים עם הערבה, זה קשר מאוד מאוד צמוד והדוק. הערבה לא יכולה בלי מים. ברגע שיש לה טיפה ריחוק מן המים, היא מתייבשת. זאת אומרת, זה מה שמראה לנו שהסגולה הישראלית שמתבטאת בערבה, שמתבטאת בעצם הקשר, בלי קשר של מה עשינו וכמה נעשה וכל המאזן האקסלי הזה שאנחנו בעזרת השם נמדוד את עצמנו במשך השנה, בתחילת השנה שהכל שב אל שורשו, אנחנו מדברים על עצם ההשקה, עצם החיות הראשונה שהמים מעניקים לנו. אז התורה היא נקראת מים. חיי עולם נטע בתוכם, מבחינת תורה שבעל פה, שהוא פלא גדול שחכמים יכולים להוסיף על התורה. ודבריהם עושים רושם בשמיים, כמו שכתוב לאל גומר עליי. ועל זה נאמר, טובים דודיך מיין, כי ניסחים בכל השנה מיין, והוא מצוות ומעשים טובים, שבני ישראל מסוגלים לקדוש ברוך הוא שיש לו נחת רוח מבני ישראל ולא מהאומות. אבל בסוכות המים, העניין שגם בלי המעשים, רק מצד עצם הבריאה, יש גם כן דבקות עצום לבני ישראל יותר מכל האומות. מה שמתברר בחג הזה, שמנסחים את המים ולא את היין, כי בכל השנה מה שקובע זה המעל האנושי. העמל והיכולת שלך לבטא את עומק הסגולה, הרי אם יש למישהו סגולה, והוא לא מבטא אותה, נראה לי, הגמרא אומרת, משל, לבן שעשה לו אביו סגולה. הסגולה היא כמו חיסכון. היא כמו שמישהו שם לך הרבה הרבה מניות, הרבה הרבה כוחות, שאתה יכול להוציא אותה מהכוח אל הפועל. אז זה נכון שבמשך השנה, אוי ואבוי מי שלא מוציא את הסגולה הישראלית שלו אל הפועל. זה כמו מישהו שיש לו הון עצום בבנק, רק הוא לא עושה איתו כלום. הבן, אביו נתן לו סגולה, נתן לו מתנה, והוא מאבד את זה, מה שיקרה במגירה. זה חבל, זה עצום, זה מה שיקרה, צריך לתת לזה את הדין. אבל ברגע המשפט, ברגע האמת, אנחנו לא מה שנקרא מדברים על היין, שהיין זה בעצם השיא של הפיתוח האנושי של בני אדם שהולידו משהו ממשהו. הרי מהו היין? אנשים לקחו ענבים, יצרו במצסה, התיישנות, ומההתיישנות הזאת יוצא משהו משובח, משהו מאוד מאוד טוב. זה העמל האנושי, שהיין הוא ביטוי לעמל האנושי והיכולת של העולם האנושי ליצור דברים משובחים. אבל המים הם כמו ערבה, טובים דודיך מיין, נסחים בכל השנה. וזה מצוות ומעשים טובים שבני ישראל מסוגלים לקדוש ברוך הוא שיש לו נחת רוח בבני ישראל. אבל בסוכות, העניין שגם בלי המעשים, רק מעצם הבריאה, יש דבקות עצום לבני ישראל יותר מכל האומות. מה שמתברר בסוכות, שהקדוש ברוך הוא לוקח אותנו, מגן עלינו, עושה איתנו סוכה, הפריון של בעלי תשובה, בונה לנו איזה הגנה, מבצר, ואומר, עצם הקשר, עצם החתונה, עוד לא עשינו שום מה שיקרה, אנחנו רק עדיין בחדר ייחוד, שם מונח הכל, כי זה מה שמבטא את הנצח, זה הקשר האלוקי. אחר כך, איך נוציא את זה מהכוח אל הפועל, זה עמל של שנים, זה עבודה של שנים, אנחנו שמחים לעמול ולעשות. אבל אם נשכח מאיזה גובה הכל התחיל, לאיזה נצח נצחים, מהי סגולת ישראל, וזה בעצם כל החידוש של הרב קוק, הרב אומר על עצמו, נראה לי, שרוב התורה שלו לקח מהשפת אמת ורבצה לכל כהן מלובלין. כל מאמר הדור בנוי על עיקרון אחד, שדורנו הוא דור נפלא, טוב מלגב ומביש מלבר. מה זה טוב מלגב? שבתוך עומק הנשמה הישראלית יש טהרה מוחלטת. אנחנו אומרים כל בוקר, אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי. הנשמה היא רק טהורה, היא רק משפיעה חיים והיא לא יכולה להתקלקל. הנפש היא כמו מה שיקרה, יודעת להיות בריאה ויודעת להיות חולה. אבל עצם הנשמה, עצם הקשר, עצם ההשקה במים חיים שבה הקדוש ברוך הוא, מה שיקרה, השקע אותנו, זה היא מבטאת הערבה, עצם הסגולה. מכוחה אנחנו עוקדים אותה יחד עם הלולב, עם האתרוג ועם ההדס. אבל היא באה ללמד אותנו את עצם הקשר, את עצם הסגולה. וזה מה שמתברר בסוכות, ולכן צריך הגנה. מה שהשפת אמת אומר פה, למה זה צריך הגנה? כי זה כמו אחד שיש לו, נגיד,
דוגמה, איזה מרגל שמוצאים אותו בארץ זרה. רודפים אחריו שוטרים והוא איזה סוכן מוסד. מה החבל הצלה היחיד שיש לו? הדרכון הדיפלומטי. הוא אומר, אני שייך אל המלך. מה, אתם חושבים שאני סתם בן אדם? אני שייך אל מלך ממלכי המלכים. אני שייך פה אל מדינה שנותנת לי גב. ואז זה אמירה, טוב, אם אתה טוען שאתה ישראלי, ואתה טוען שיש בך סגולה, אז זה אמירה, אתה צריך הגנה, אתה צריך לקנוס את זה. מה שיקרה, יש פה איזה סוג של משחק מאוד מאוד יקר. מצד אחד הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני אוהב אתכם בעצם הבחירה, בעצם הקשר, כמו שבחרתי אתכם, עצם האהבה, אהבה לשם האהבה, ולא אהבה לשם התוצאות שיוצאות ממנה. זו אמירה מאוד גדולה, אבל זו אמירה שגם מאוד מחייבת. היא מאוד מחייבת, היא לא פותרת מן הדין. זה לא מה שיקרה, טוב, אתה ישראלי, אז תעוף על עצמך, להפך. אם אתה מגלה את הנקודה הזאת, שבכל האור ובכל העומק שלנו, זה האור, זה הישועה שלנו, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו ממצוותיך. המלך כונס את בניו ואומר להם, אתם בניי חביביי אהוביי. וזה כל העבודה של הימים האלה, זה כמו, הייתי אומר קצת, כמו משל של גאות ושפל. בימים של החגים הנוראים האלה, כל חודש תשרי, הסגולה היא גואה בקרבנו. התחושה הזאת של הישראליות ושמחת המצוות וקדושת המצוות והזכות להיות קשור לאורך כל התהליך של החודש הזה, גם אלול וגם תשרי, זה פשוט גואה, גואה בקרבנו. זה מציף אותנו ונותן לנו כזה דיווידנד, כזה אשראי לשנה שלמה של חורף, סתיו, קיץ ואביב, לבטא את זה. אבל אם לא נדע לבטא את זה ולהבין את עומק הקשר, אין לנו סיכוי להתחיל את השנה הבאה. וזה מה שמתברר בסוכות. ובני ישראל שמחים יותר בנקודה הזאת שנתבע במצד הבריאה, ממה שזוכים על פי מעשיהם. זה קצת כמו שבת. המעשים הם קשורים לימי המעשה. אבל כשאדם מסתכל בעומק רציני, הוא לא מתרגש מהמעשים שלו, הוא מתרגש מעצם הקשר, מעצם השייכות להיות אזרח, מעצם השייכות להיות ערבה. אחרי זה בעזרת השם אני גם אהיה אתרוג והדס ולולב. אבל קודם כל, הכרטיס כניסה, הבייסיק של כל האירוע, הבמה שעליה אני מרקד, זה הערבה. וזה השמחה יותר גדולה ממה שאני יכול לעשות. כי מה יכול לפעול מעשה בשר ודם? וזה שכתוב, טובים דודיך, שבא מהקדוש ברוך הוא מצד חלק השם עמו, ממה שזוכין על ידי מעשינו. זה נכון שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד אוהב את התורה שלנו, וטובים דודיך מיין. כתוב שהתורה שבעל פה היא חביבה, היא חביבה לקדוש ברוך הוא יותר מהתורה שהוא נתן בנו. אבל מכוח מה התורה שבעל פה מגיעה? מכוח חיי עולם שנטע בתוכנו. אם התורה שבעל פה היא נובעת משום מקום, וזה המצאות, וזה סברות קרס, אז זה מה שיקרא, אתה פיתחת פה זה פרי, אבל הוא לא קשור אל השורש. בערבה של מצוות סוכות מתברר עצם השורש. ואין ישראלי בעולם לא קשור לרמה הדתית שלו, שלא מרגיש את הסגולה הזאת ביום כיפור, בסוכות, בראש השנה. וזה מראה כמה שזה עצום ונכון. דווקא בגלל שכולם מרגישים את זה, וכולם מרגישים את הקשר, וכולם מחפשים את הקשר. אחד זה קורה לו דרך הדבש, אחד דרך השופר, אחד זה דרך הסוכה, אבל אתה רואה שזה חותך את כל המגזרים, כי אנשים מנסים לבטא את הקשר שלהם האמיתי. אני אתן איזה דוגמה. זה כמו, כולם מכירים ישראלים, שבחול, הם טסים לחול, הם מחפשים בית חב"ד. ונסתם יש פה כמה אנשים שהיו בבית חב"ד בחול. מה התופעה הזאת? בארץ יש מלא בתי חב"ד, מלא בתי כנסת, מלא איזה. ורק אדם מגיע לחול, הוא נפתח לבית חב"ד, הוא אוהב את הזה, הוא יסכים להניח תפילין. פעם היה לנו איזה נסיעה, באיזה קורס שעשיתי בצבא, נסענו לעדים במדים. איך שירדנו בטרמינל שם בוורשה, עוד לפני שראינו שום דבר שקשור לשואה ולמחנות, היינו קבוצה של דתיים, עוד בטרמינל בוורשה, החבר'ה דתיים התארגנו מניין, הנחנו תפילין. כל החבר'ה, מה שקרוי בלי כיפות, מוצאים עצמות, מצלמים אותנו. אני אומר, תשמע, אח שלי, זה מאוד נחמד שטסנו לפולין, ואנחנו עושים עכשיו עדים במדים, אבל אני כבר חודשיים איתך בצריפין, יום-יום, מתפלל מניח תפילין. מה קורה? מה הסבר לתופעות האלה? כשאדם נמצא בארץ ישראל, הוא חי באיזו תחושה כזאת שהוא ישראלי. הוא אוכל פלאפל, הוא שומע גלי צהל, הוא שומע קצת פוליטיקה, הוא שומע גלי צהל, הוא מרגיש שהוא ישראלי, הוא לא צריך לבטא את זה. זה מין איזו טעות בתפיסה. אבל יש לו איזו תחושה כזה שיש הרבה סממנים לישראליות. מאכל כזה ישראלי, יום העצמאות, דגל, הרבה דברים מזכירים לו את הישראליות. הוא טס לחול, הוא מתרחק, הוא מחפש זהות.
אין פלאפל, אין גלי צהל, אין את הסחבק, אין את האחי, אחי, אחי, הוא נמצא במקום זר, קר ומנוכר, פתאום הוא מבין שהוא חייב בית חבד, הוא מבין שהוא חייב עומק יותר גדול לוותר, הוא לא נבעל מתפילין, הוא לא ייבעל מסוכה, הוא לא ייבעל מליל הסדר עם חבד נק חרדי, שבארץ הוא היה קורא לו משתמט וחרדי, ובגללך הקורונה וכל השטויות שהשנאת חינם יוצרת לנו פה. פתאום שם הוא מתחבק איתו והוא הופך להיות אח שלו והכל. למה? מה הסבר? כי בעצם הביטוי העמוק של הזהות הישראלית שלנו זה המצוות. הביטוי העמוק של הישראליות שלנו זה לא פלאפל, ולא גלי צהל, ולא מילואימניק, ולא גולני. זה הכל מה שקרה פיצוצי משנה. זה בוודאי שזה מבטא סוג של ישראליות, אבל הביטוי העמוק של הישראליות, של חיי עולם השנתה בתוכנו, זה המצוות. זה המעשים טובים. וזה הביטוי העמוק. פעם הייתי באיזה בר מצווה של צמד עולים שעשו עלייה. ולצערי, הרבה, אתם רואים את זה הרבה פעמים, אנשים שעושים עלייה, איפה שהם הגיעו מצרפת, הם היו ככה עם ציציות וכיפות, מאוד מאוד ירא שמיים. ופה לצערנו, הרחוב הישראלי ככה קלקל אותם, הוריד להם את המתח, ופתאום לאט לאט זה יידרדר. אז אמרתי להם בדרשה בבר מצווה, אל תחשבו שהמצוות באות להבדיל אותנו מהגויים, שבגלות מאוד חשוב לשמור מצוות, כי אחרת נתבולל. גם בארץ ישראל צריך לשמור מצוות, לא רק בצרפת ולא רק בניו יורק. חידוש עצום, שגם בארץ ישראל צריך לשמור מצוות, גם עם מה שנקרא אין אף גוי בסביבה, ואין אף מישהו כנגדו שכלפיו אני עושה מצוות. המצוות, ועוד שאני אראה את זה בהמשך ברב קוק באורות, זה עצם הביטוי של הקשר הישראלי. מהערבה אני ישר יוצא לאתרוג, מהערבה אני ישר יוצא ללולב, מהערבה אני ישר יוצא להדס. רק מה? הערבה מבטאת לי את הכרטיס כניסה לעולם של המצוות. היא מבטאת לי את הבחירה האלוקית בנו. חיי העולם נטע בתוכנו, מה שיקרא, הם בממתת שער רתומה, והם בממתת שער רתומה, והקדוש ברוך הוא בחר בנו, ואהב אותנו, ולקח אותנו אליו. וזה עצם הבחירה, וזה עצם הקשר, והכל, כל היהדות מתחילה מהנקודה הזאת, ונגמרת בנקודה הזאת. וזה מה שמלמד אותנו הערבה. ואם טיפה אין את זה, היא מתייבשת. אם טיפה היא מתרחקת, היא מתייבשת. עצם הקשר, עצם החיים, הכל נמדד שם. בוא, שנייה, אם יאיר, אתה יכול קצת לגלול את הדף למעלה, נראה עוד מקור, אם אתה קצת אולי יכול להגדיל את זה, אם אתה יכול להגדיל את זה קצת, אז מה שכתוב שם זה ככה, זה מתוך דרוש של המהר"ל בשבת תשובה, דרוש מאוד מאוד עמוק על סדר העבודה של כהן גדול ביום כיפורים. מה שהמהר"ל מסביר שם, הוא מדבר על שני הסעירים, אנחנו סמוך ונראה פה ליום כיפור, אז אני מרשה לי להשתמש בזה, זה אותה נקודה. המהר"ל, יש שם מהר"ל מאוד, מאוד עמוק, מאוד נסתר, מאוד עליון, שמסביר את כל ההזעות של הכהן הגדול, ושבע למעלה, למטה ואחד למעלה ואת הכל, אני לא אכנס להכל, אבל הוא מסביר את שני הסעירים, שני הסעירים ביום כיפור שפגשנו לא מזמן, הם צריכים להיות שווים במראה, במשקל, במניין, ועושים גורל, אחד להשם ואחד להזזל. מה שהמהר"ל מסביר, הוא מסביר את זה ככה. דבר זה מה שישראל הם קדושים וטהורים מצד עצמם, מפני שיש להם נפש טהורה וקדושה. וחטאים של ישראל הם חטאים מבחוץ, דהיינו מצד יצר הרע. ועכשיו המהר"ל יביא מדרש נפלא. אמרו במדרש, מדרש מתוך מדרש רבה, בראשית רבה, ואנוכי איש חלק, שיעקב ועשיו מתווכחים ביניהם, עשיו הוא שעיר, ויעקב הוא חלק. אמר רבי לוי לקבץ וקרח שהיו על שפת הגורן. יש פה איזה משל. מי זה קבץ? זה אחד שכן, עם הרבה טלטלים, קבוצותיו טלטלים, נוטפות מור עובר. מי שיש לו קצובות והוא בעל שיער, וקרח. גם קבץ וגם הקרח הזה עלו לגורן, נכנסו לגורן, יש בגורן הרבה קש. והקש מסתבך להם בשיער, ועלה המוץ בקבץ, ונסתבך בשערו, עלה המוץ בקרח, ונתן ידו על ראשו והעבירו. שהקבץ והקרח נכנסים לגורן, והמוץ והטבן מתערבבים להם בשערות, החלק, הקרח, הוא רק מעביר יד על ראשו, מכיוון שהוא חלק, מה שנקרא, הכל נעלם, והכל נמחק, והכל נעלם בבת אחת. הקבץ, אותו מטולטל, אותו שעיר, זה כבר בתוכו, זה נמסך בתוכו, זה שעות על גבי שעות להוציא את הרוע, הוא כבר מה שיקרה כולו מבפנים. מה הנקודה, אומר המהר"ל, בוא נגמור את המדרש, כך עשיו הרשע, כל השנה כולו מתלכלך ואין לו במה יתכפר. אבל יעקב אבינו אינו כך, בא יום הכיפורים ומתכפר, כדאמר כי ביום הזה יכפר עליהם עד כאן. יעקב אבינו, מכיוון שהוא במהותו, הוא אדם של ערבה, הוא חלק, אין לו מצד עצמו כלום.
הוא לא אומר, אני עשיתי ככה, אני עשיתי ככה, אני עשיתי ככה, אני לא רב בישיבה ולא מפה בצבא, אני רק ישראלי, אני סגולי, יש בי נשמה אלוקית, נשמה שנתת בי תאוריי, רק עם זה אני בא, זה הכרטיס כניסה היחיד שלי. אז ממלא, גם אם דבקות בי עבירות, וגם אם נפלתי, וגם אם מה שקרה לא ביטאתי את המהות שלי בצורה מיוחדת, זה נעלם בשנייה. למה זה נעלם בשנייה? כי הרע והיכולת שלנו להסתבך בחטא היא לא קשורה בעצם המהות שלנו. אנחנו אומרים את זה בשיר השירים, שאנחנו אומרים, אל תראו לי שאני שחרחורת, שזפתני השמש. כל השחור והלכלוך מתברר בחגים, שזה לכלוך חיצוני. עושים ככה. רש"י מביא שם משל לפחמית, שהיא כולה מה שנקרא פחמית מהתנור, אבל זה לא בעצם המהות של הנפש. זה לא עצם המהות של החטאים שלי. זה דברים שהסתבכתי, אומרת הגמרא בסוטה נראה לי, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. מה שיקרא בלבול, אדם שתה, אדם מתבלבל, אז הוא חוטא. מישהו הסיט אותו, משהו חיצוני לנפש, אבל עצם המהות זה כולך יפה רעייתי ומום אין בך. עצם המהות זה ערבה. כולך יפה רעייתי ומום אין בך. אין בה לא חסר ולא אדר ולא דינים כאלה ולא נקודה שחורה בראש ה... כלום! זה עצם הקשר. ענף שעולה שקל. קח אותו, תרקוד איתו לפני השם, כי זה העניין. העניין להבין שהערבה היא מה שקרה מבטאת את עצם הקשר. אני חלק לגמרי. חלק לגמרי, זה מה שקרה. וגם אם יש בירה, הוא לא בא מצידי. מה שמתברר שם ביום כיפור, מה שהמהר"ל מסביר, זה מפחיד כמה שזה עמוק, שהמהר"ל אומר שכל החטאים של עם ישראל הם תוצאה של השפעת הגויים עלינו. השפעת אומות העולם, יצר הרע, עשיו, כל היצר הרע הזה שיש בעולם, אנחנו מתמודדים איתו, וזה על אחריותנו הבלעדית, ואנחנו לוקחים איזה אחריות. אבל זה לא באמת נובע מתוכי. הרע שעשיתי ופגמתי, הוא לא קשור לעצם מהותי. יש איזה סיפור שדרכו הרב אלי מסביר את זה תמיד, שאני קורא לזה בשם מותג, הטייסים הבריטים, שבאנו פה אחרי 2000 שנה שלא היה לנו צבא, תשימו לב, מאז מרד בר כוכבא, לא היה לנו צבא. אמנם היו הרבה יהודים שבאופן פרטי לחמו אצל אומות העולם, אבל להקים לנו צבא, אין לנו מושג, היינו עם שנרדף ונרמס, וגירשו אותנו מפה וגירשו אותנו משם. ושלמדנו להקים צבא לפני 70 שנה, לפני 75 שנה, הגיעו כל מיני מתנדבים, חסידי אומות העולם, אנשים באמת, במהות שלהם צדיקים וטהורים, אורט וינגט וכל מיני אנשים באמת שעזבו את ביתם, כמו כל מיני אנשים צדיקים, ולימדו אותנו. הגיעו טייסים בריטים, לקחו את עזר ויצמן ועוד כמה חברים טובים מהפלמר, ולימדו אותם להיות טייסים. מי לימד אותנו? אין לנו מסורת, אין לנו דור קודם, בעצם בשום תחום, לא בכלכלה, לא במסחר, לא בחקלאות, לא ידענו להקים מדינה. אז הגויים לימדו אותנו. אז הם לימדו אותנו הרבה דברים טובים, אבל על הדרך הם הכניסו לנו כל מיני, מה שנקרא, גם דברים רעים. יש כל מיני סטיגמות כאלה שטייס, כדי להיות טייס טוב, הוא צריך, נגיד, לשתות שמפניה לפני הטיסה. והוא צריך לשים בוסם. כל מיני דברים שהם לא באמת בעם ישראל. שרבי עקיבא היה נושא הכלים של בר כוכבא, זה לא קרה ככה. מי שיראה אגרות מבר כוכבא, שהוא מצביא ענק ועצום, רואים שבר כוכבא הוא גם המצביא וגם הרבנות, ממש קשור לסוכות. רואים מכתבים שבר כוכבא כותב, תיקח 3 חמורים עם 4 תמינים, אני שולח אותם ממצפה מכבר לפה לעין גדי, ותעביר פה ותעשה שם. הוא מה שנקרא נכנס להכל ומביא מציאות של הכל. למה? כי הוא קדוש וטהור, הוא רואה את בית המקדש, הוא חי את רבי עקיבא, הוא חי את התנאים ואת המוראים, אז בטח שהוא כזה. אבל אחרי 2000 שנה, שאין לנו שום ידיעה איך לנהל מדינה, אין לנו שום ידיעה איך לעשות משהו מעשי, כאומה. יחידים הצליחו, יהודים היו סוחרים טובים בכל הגלות, מכרו לפה, מכרו שם, גלגלו הרבה כסף. אבל בעצם המהות איך להקים מדינה, מי לימד אותנו את זה? הגויים. באו אנשים ולימדו אותנו. ופה, ברגע שמישהו אחר מלמד אותך, עם כל הטוב הוא גם מכניס הרבה רע. הרבה רע, הרבה שפה של גויים, והנה ניחות ימה, וכל מיני דברים שבאו מעבר לים. ומפה אתה אומר, וואי, מדינת ישראל מדינה חילונית. אבל זה לא בגלל שיש חילוני, מה שקרוי, אחד שהוא חס וחלילה בעייתי. הוא טהור, הוא ערבה, כולך יפה רעייתי, הוא מום אין בך. הכל טהור וקדוש. ואם יש משהו, זה לא נובע מאיתנו, זה נובע מההשפעה החיצונית עלינו. זה נכון שאחרי ההשפעה הגיעה, אז חובת האחריות עלינו. אבל אדם שאומרים לו, תשמע, דבק בך קצת רע. בוא, תעביר את היד על הראש, תעשה ככה.
אתה חלק לגמרי. הוא מגלה כמה שהוא חלק, הוא מגלה כמה שהוא שייך. ולכן ישראל שמחים לחזור בתשובה. יום כיפור שעברנו אותו לא מזמן, אין לך ימים טובים כמו יום כיפורים. זה יום של שמחה, זה יום שאנחנו שמחנו להיטהר. מאיפה השמחה הזאת? אדם שעומד במשפט ווידוי, זה שמחה. והשמחה הזאת היא רק מתעצמת עכשיו בשבעה ימים, והיא מתעצמת עוד יותר מחר, בשמיני עצרת. כל התהליך פה זה תהליך של התעצמות הקשר. הוא מתחיל מאור גדול בראש השנה, הוא מתחיל כישועה גדולה ביום הכיפורים, ומתברר כשמחה עצומה בסוכות. השיא של השמחה בסוכות זה הושענא רבה, והשיא של השיא של השיא של השיא של השיא זה שמיני עצרת. כל התהליך פה היא תהליך של עילוי הסגולה, עילוי הערבה. אותה ערבה שבררה לנו שהמלך בשדה, אותה ערבה שבררה לנו בשופר שיש קולות שרק צריך לשמוע אותם, זה אותה ערבה שמתבררת ביום כיפור, בסוכות ובהושענא רבה. זה העוצמות של היום הזה. גם שמיני עצרת שהוא ממש ממשיך את הושענא רבה, זה גם מה שהמדרש אומר, זה משל למלך שעשה מסיבה להמון המון אנשים, ובסוף הוא אומר, יש פה משהו פרטי, מה שנקרא, זה כמו איזה מסיבה, מה שקוראים בצחוק after party, אז מוצאים את המזון המשובח, את המשקיע המשובח, את מה שמבטא את עצם הקשר. השלב הזה שבא לאולם, קורא למלצרים, לאלה שעבדו, ונותן להם את המנה הכי משובחת, את מה שהוא שמר בעומק המקרר, עכשיו הוא מוציא אותו, זה ההמשך של הושענא רבה. כל הקשר הסגולי ממשיך בקשר שלנו לתורה, וזה מה שיקרה בהמשך. עכשיו, בואו נתקדם לעוד מקור שגם יברר את זה, מאורות ישראל, שיברר כמה הקשר של הערבה הזה הוא עצום בנו. וזה הכל עניין מעניין לעניין לאותו עניין, אנחנו מה שיקרה נמשיך. יש כמה שאלות בצ'אט, ברשותכם, אני פה לא אקטע את הרצף, אני נשאיר בסוף 10 דקות לשאלות בצ'אט. אז מה שהרב אומר באורות ישראל, הייתי אומר שהחידוש הזה של הערבה, של הושענא רבה, זה כל החידוש של הרב במאמר הדור, זה כל הסנגוריה העצומה של הבנת הסגולה, הבנה שיהודי נמדד בעצם הקשר שבו, בעצם הערבה שבו. אם אתה מבין את זה, אתה מבין את הכל. מכוח זה, כל תפיסת העולם האמונית משתנית. ההבנה, גם היכולת שלי לחזור בתשובה, מקבלת מנוע עצום, כי אני סגולי, אני ישראלי, אני שמח בעצם הקשר. אם אני קשור, ממילא גם יהיה לי את הכוח לתקן ולשנות ולחיות את זה. מה שהרב אומר פה זה ככה, היחס של כנסת ישראל ליחידיה, הוא משונה מכל היחוסים של כל קיבוץ לאומי ליחידיו. כל הקיבוצים הלאומיים נותנים הם ליחידים רק את הצד החיצוני של המהות. אבל עצם המהות זה שואב כל אדם מנשמת הכל, מנשמת אלוקים, שלא באמצעות הקיבוץ. מפני שאין לקיבוץ חטיבה אלוקית, שמגמה אלוקית עצמית שרויה בתוכו. לא כן בישראל, מודיע לנו הרב, באורות ישראל. הנשמה של היחידים נשאבת ממקור חי העולמים באוצר הכלל, והכלל נותן נשמה ליחידים. אם יעלה על הדעת להתנתק מן האומה, צריך הוא לנתק את נשמתו ממקור חיותה, וגדולה היא משום כך ההזדקקות שכל יחיד מישראל נזקק לכלל. והוא מוסר תמיד את נפשו מבלי להיות נקרא מהאומה, מפני שהנשמה ותיקונה העצמי דורש כן ממנו. בואו נתחיל מההתחלה. יש לנו עניין עצום להבין שהיחס של כנסת ישראל ליחידיה הוא משונה מכל היחוסים של כל קיבוץ לאומי וליחידיו. הבעיה בחיים זה מה שקרוי שפה משותפת. אחד אומר אני איטלקי, אחד אומר אני אמריקאי, אחד אומר אני, אחד אומר אני ישראלי, זה נשמע... תדמיינו אולימפיאדה או באום, יש הרבה דגלים, זה נשמע שכאילו יש הרבה אומות, והם כאילו אותו דבר, זה אחת הטעויות שכאילו, זה נשמע שזה עוד דגל בשרשרת האומות, זה כמו שמישהו למד אטלס בגיאוגרפיה, הוא ראה את הדגל הזה, את הדגל הזה, זה נשמע לו שהכל זה אותו דבר, אותה ערימה, אבל זה בכלל לא נכון. אומר הרב שהיחס של כנסת ישראל, הרעיון הישראלי, מהשורש הראשיתי שלו אצל האבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, מה זה כנסת ישראל? כל הרעיון הישראלי הנשמתי שמעניק חיים, זה מאוד שונה הקשר בין הפרט ליחידים. כל הקיבוצים הלאומיים, הכוונה שמישהו מתהדר בזה שהוא צרפתי, שהוא איטלקי, שהוא רוסי, שהוא בא מאמריקה, שהוא בא מארגנטינה. מה הלאום נותן לו? הוא נותן לו את הצד החיצוני של המהות. הוא נותן לו כל מיני דברים שהם בעצם מאוד שוליים. הוא מאוד ישמח
אם ארגנטינה תנצח את ברזיל במונדיאל. זה נותן לו כבוד לאומי, זה נותן לו עוצמות, אבל זה לא עוצמות של עצם המהות, עצם נשמת החיים שבתוכו. זה דברים של סלנג, של מאכל, של כדורגל, של ספורט. מה הספורט הלאומי של ברזיל? טוב, כולם יודעים. מה הספורט הלאומי של, לא יודע, זה מדינה בצפון אירופה? יש כל מיני קיבוצים שמעניקים לאזרחים שלהם כל מיני צדדים. פה יש מדינת רווחה, ופה יש מדינה שעושה ככה. הצדדים שהאומה מעניקה לאזרחים שלה, ליחידים שמתאגדים תחת הדגל הזה, זה צדדים מאוד חיצוניים במהות, מאוד, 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 הייתי אומר, הם הקליפה של של הנפש, הם הקליפה של הזהות של הבן אדם. את עצם המהות, כל אחד ואחד שואב נשמת קול, מנשמת אלוקים, שלא באמצעות הקיבוץ. האומה האיטלקית היא לא פקטור והיא לא כתובת לאלוקים. הצינור האלוקי הוא לא נובע ולא משתייך לדגל הצרפתי, לדגל האיטלקי. כל אדם באשר הוא שנברא בצלם, יש לו את הזכות להיות קשור אל אלוקים, אבל לא דרך האומה שלו. האומה יודעת להעניק לו כל מיני אמצעים, כל אחד למד באזרחות, איך נוצרת אומה. יש ארץ, טריטוריה משותפת, שפה, קצת היסטוריה, קצת מלחמת אזרחים, קצת מטבע שהם הקימו, איזה דגל, איזה משאב לאומי, להם יש נפט, להם יש ברזל, להם יש זהב, ופתאום נוצרה אומה. אבל זה לא אומה שמנהלת את האמונה של כל פרט. זה מדינה, ואתה יכול להיות ביהודי, אתה יכול להיות בנוצרי, אתה יכול להיות בכזה וכזה וכזה וכזה, וכן, אתה מתאגד עם איזה גרין קארד, אתה מתאגד עם איזה מטבע, עם איזה דולר, שכולם מה שגם משתמשים בו. אבל את הקשר לאלוקים, זה כל אחד הולך לבית התפילה שלו. איפה זה הכי חזק? בארצות הברית, מדינת כל אזרחיה, זה כמו איזה קרן הון סיכון, הרב קאנר קורא לזה, אגואיסטיות קולקטיבית. זה כל כך הרבה אנשים התקבצו כדי להיות חזקים. כל כך הרבה אנשים אמרו, למה שאני אהיה לבד? בוא נעשה עוד. לכן הרב צבי יהודה לא הסכים לקרוא לארצות הברית, ארצות הברית. הוא קרא לזה אמריקה, זה לא ברית. ורוסיה, הוא לא הסכים לקרוא לברית המועצות. הוא קרא לזה רוסיה. זה לא ברית. ברית יש מה שיקרא בין ישראל, הקדוש ברוך הוא ברית, זה משהו נצחי אלוקי. זה התאגדות. זה מה שיקרא מועדון צרכנים. למה אני אתדלק בשקל, אם אני יכול לתדלק בחצי שקל? אז אני אפתח מועדון. אני אקנה כרטיס של שופרסל, ואני אקח הרבה אנשים שהם איתי, וכל האנשים שהם איתי יעזרו לי, ואני ארוויח מחיר יותר טוב. זה מועדון שעושה לי הנחות. זה בעצם הציור של התפיסה של כל האומות. בעם ישראל זה לא ככה. לא כן בישראל. הנשמה של היחידים נשאבת ממקור חי העולמים באוצר הכלל. והכלל נותן נשמה ליחידים. הייתי אומר את זה כאיזה ציור, צריך לצייר את זה באיזה צורה רוחנית, שהנשמה שלך, כמובן, היא בת מלך שבאה מהעליונים, היא באה מהקדוש ברוך הוא, אבל לפני שהיא מגיעה אליך ונותנת לך את הדבר הכי כיף ונשגב בהוויה, שזה להתפלל ולהיות קשור ולחיות חיים רוחניים, זה עובר דרך הצינור הישראלי. זה כמו איזה אוצר כללי שבו אגודות כל הנשמות, ורק אחרי ההבנה שאני ישראלי, אני עברי, אני בנו של אברהם, אני הקדוש ברוך הוא בחר באומה, כן, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, רק אז אני מקבל את ייחודי הפרטי המסוים. הכלל הוא נותן נשמה ליחידים. אם יעלה על הדעת להתנתק מן האומה, צריך הוא לנתק את נשמתו ממקור חיותה. ולכן זה כל כך פשוט. אם מישהו מעיז לעזוב את הישראליות שבו, הוא מעיז, הוא רק מדמיין לעזוב את הישראליות שבו, הוא בעצם מפסיק לחיות. הוא בעצם מפסיק לחיות, הוא מנתק את חוט החיים הנשמתי. ולכן, זה כל כך מעניין שהכפירה המודרנית שאומרת חילוניות, היא בעצם הגבירה את הישראליות. ולכן, היא עניין שהיא תחלוף מאוד מהר, כי פעם בגלות, שיהודי היה עוזב את האחים שלו, הוא היה נקרא מויסר, זה תמיד היה כרוך בהלשנה לאחים. זה תמיד היה כרוך ביציאה מן הקהילה. המומר או הפיקורס של פעם, הוא לא רק הוריד את הכיפה, הוא לא אומר, אני דאטלש. הוא אמר, אני לא ישראלי, אני לא אוהב את האנשים האלה, אני לא אוהב את האופי היהודי. ולכן היה עליו דינים מאוד גדולים של מויסר, של אפיקורס, מה שנקרא, הוא ממש מלשין על אחיו. הוא עזב את האומה, אז היו בודדים כאלה במשך לסוד החיים הישראלי. איך ייתכן שהאומה שמרה על עצמה? זה, לאור הפסקה הזאת זה מאוד מאוד פשוט. בדור שלנו קמה כפירה מודרנית, שאמרה, כן, אפשר להיות ישראלי ללא חיי תורה ומצוות, וזה מה שנקרא סתירה מיני ובי.
מאוד מוסרים את הנפש של עם ישראל, מאוד מוסרים את הנפש של ארץ ישראל, אבל אומרים, כן, אבל לפי מה שכתוב פה, ברור שזה מום עובר, ברור שזה כולך יפה רעייתי ומום אין בך, האנשים האלה הם כל כך סגוליים, הם כל כך דבוקים ברעיון הישראלי, בארץ ישראל, כמו שהרב קוק אומר, למה הדור שלנו זכה לגאולה, כי הוא הסכים למות עליה, האנשים האלה, הערבות האלה, הם הערבות, והם בלי לשים לב, אין להם את השפה, אין להם את הניואנסים הדתיים, אבל בלי לשים לב, הם אומרים, תשמע, אני ערבה, ואני נלחם בשביל ארץ ישראל, אז למה לא אוגנדה? אז למה לא נהיה עם ככל העמים? פה אין תשובה, אבל זה כל כך בלי תשובה, כי הם אומרים, תשמע, מישהו בחר בי, היה לי סבא דתי, אבא שלי היה רב, ושאתה מקלף, מקלף, מקלף את כל העוצמות של הכפירה, בסוף הוא מגיע לזה נקודה שהוא אומר, תשמע, אני ישראלי, יהודי, וזהו. וזה הנקודה של הערבה, שהוא בעצם מודה בתוך תוכו, שקשר החיים שלו אל האומה, הוא לא אין עוד קשר כזה אחר כמו איטלקי לאומה איטלקית וצרפתי לצרפת. זה קשר שאיך שלא תרצה לא תצליח לנתק שם את אברהם אבינו מהתמונה. איך שלא תהפוך את המטבע לא תצליח לנתק את דוד המלך ואת בית המקדש, וזה קורה ברגע של אמת. ביום יום יגידו לך, מה פתאום, מה פתאום, אני לא קשור, אני לא קשור. אבל שאתה מה שיקרא, מקלף ומקלף ומקלף, אתה אומר, וואו, וואו, הוא כל כך קשור שהוא לא יכול להתנתק. היה איתי אחד בצבא הרבה שנים, עשינו הרבה שנים ביחד מילואים. אז תמיד הוא השוויץ, תמיד יש את האלה שאומרים, אני עושה פויקה עם ארנבת ביום כיפור. מכירים את זה? כל אחד משתחצן כמה שהוא יותר חילוני. והוא כמובן, אתה עושה ככה, ואני עושה ככה, ואתה עושה ככה, ואני עושה ככה. ואז הוא אמר לי, תשמע, אני באמת לא עושה כלום, רק אבא שלי, לפני שהוא נפטר, השביע אותי בצבאה, שאני חייב להתחתן עם יהודיה, ונראה לי, וברית מילה לילדים. מה שיקרא, מה שנקרא, רק זה, רק להתחתן עם בת ישראל, ושלא תעיז לוותר על ברית מילה. אבל חוץ מזה, אני לא עושה כלום, אני לא קשור, אני... אז אמרתי לו, אתה יודע מה כל ההבדל בינינו? כל ההבדל בינינו, זה נשמע שיש הבדל, כאילו אני, כאילו, משתדל להקפיד קלה כבחמורה, והוא רק שתיים. אמרתי לו, כל ההבדל בינינו זה 611. אתה מודה שיש שתי מצוות, ואני אומר, בעצם יש 613. ההבדל בינינו הוא כמותי, הוא מספרי. שנינו ערבות. שנינו בחר בנו השם מכל העמים. בשנינו יש את עצם הקשר, עזוב, זה לא עכשיו מה שיקרא מי אתרוג ומי לולב, בשנינו אנחנו בנים לאומה ישראלית, שנינו נלחמים על האומה הישראלית, שנינו עושים אותם מילואים באותו מקום, עם אותו צבא, עם אותו מדים, אותו דבר בדיוק, בדיוק אותה נשמה בגופות מחולקים. יש אחד שהוא זכה יותר ללמוד, ויש אחד שהוא תינוק שנשבע. יש אחד שזכה לחזור בתשובה, ויש אחד שיחזור בתשובה מחר. כל הפער העצום בין יהודים לכאורה, הוא רק גרף של זמן. הוא רק מי קיבל את הערעור תשובה, ומי יקבל אותו מחר, ומי יקבל אותו מחרותיים. אני לפעמים אומר בשיעורים, הרי כל החילוניות בעולם זה סיפור של 200 שנה. 200 שנה בהיסטוריה זה כלום, זה לא בדיוק 200, זה נגיד 180, 150 שנה, שמופיעה כפירה בעולם. הדתי הממוצע הוא תמיד מרגיש בפחד, באימה, הוא כאילו כזה אוטסיידר מול הצונמי החילוני. אבל בעצם, אחרי שאתה מבין את הנקודה הזאת, שאנחנו מה שיקרא ערבות, והקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ולקח אותנו אליו, ואהב אותנו באהבתו ובחמלתו, ונתן לנו את החגים, ואת התורה, ואת השבת, ואת הערבה ואת הלולב, זה החיים שלנו, משם נובע הקשר שלנו לאלוקים. לאדם ישראלי אין שום קשר לאלוקים בלי הקשר לישראל. הוא לא יכול לחיות חיים רוחניים אם הוא לא מבין שהחיים הרוחניים שלו הם נובעים דרך הצינור הישראלי שבתוכו. וגם הוא יעשה מדיטציה, או ילך לים ויעשה יוגה, וכל תצדקי שהוא יעשה בעולם, הוא לא יצליח לבטא את עומק הנשמה שלו. מה לעשות? כי הוא ישראלי. מה לעשות? הוא יהודי. וגם הוא יגיד אני דטלש ואני לייט, והוא ימצא לעצמו כל מיני שמות, הוא יתאגד בתוך ארבעת המינים, יתפסו אותו, יחברו אותו עם הלולב, עם הערבה והדס, ויגידו, אח שלי, אתה בפנים, אז אל תגיד שאתה בחוץ, כי הקדוש ברוך הוא בחר בך, ואברהם אבינו הוא סבא שלך, ודוד המלך הוא המלך שלך, ואתה לא יכול לנתק את ההיסטוריה הישראלית מהאדם שזורם לך בעורקים, זה פשוט, זה מטורף כמה שזה פשוט, ואין אחד בעולם שיכול להתחמק מזה, זה כמו טיל מונחה חום, אתה תלך לפה, זה ירדוף אותך לפה. אתה תלך לפה, זה ירדוף אותך לשם, ואתה תגיע למקום הכי רחוק, וזה יחזור. אני חייב לספר סיפור, היה לי פעם מכילה.
היה לי פעם תלמיד שהתרחק והתרחק באמת למקום הכי רחוק, הוא כל כך רצה לברוח, כמו יונה, כמו יונה, שהוא בורח ובורח ובורח, גם את הנופל הים בורח, בולע אותך לוויתן, ומשם אתה מתפלל. בסוף הגלגולים, מסיפורים מסיפורים שונים, בסוף הוא צריך להתחתן עם נוצריה, לא עלינו. לא בדיוק נוצריה, מישהי גויה, לא יהודיה. ביום אחד היא מארגנת קידוש, היא אומרת לו, בוא, יום שישי היום, צריך לעשות קידוש. אז הוא אומר, אני כבר 10 שנים לא עושה קידוש. אבל היא אומרת, תמיד באוניברסיטה היו סטודנטים יהודים שעשו קידוש, אני אף פעם לא ראיתי יהודי שלא עושה קידוש. בקיצור, הקדוש ברוך הוא מגלגל את הכל, מגלגל את הכל בצורה כזאת, שאתה מבין שהצינור היחיד שנותן לך חיים, בהופעה הכלל ישראלית שבתוכך, זה דרך עם ישראל. זה דרך אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו. זה לא תפיסה לאומית, פטריוטית. זה תפיסה רוחנית, אלוקית, אמונית. אצל הגויים זה יוצר פטריוטיזם. זה יוצר אהבת הלאום. הם יריעו בקולות מאוד משונים אם ברזיל תבקיע גול בכדורגל, ואם אובמה יחסל את בן לדן, הם ייצאו לרחובות ניו יורק וישמחו. זה לא מעורר בהם קרבת אלוקים. זה לא מעורר בהם אמונה. זה מעורר להם אהבת האומה. והגויים הם יותר פטריוטים מאיתנו. תמיד הרב קשתיל אומר שפטריוטיזם, פטריוטיזם, תחליפו את הפי ב-F, לא יודע איך תעשו את זה, אבל תעשו את זה, זה יוצר פאזר, תודעת האב, זה השבטיות, זה שבט. כמו שאתה רואה שבט, אין בו איזה משהו אידיאלי, אין בו איזה משהו נשגב, שאתה רואה שבט של, לא יודע מה, שבט של אנשים, אין שם משהו אידיאלי נשגב, זה מה שיקרא, בואו נהיה ביחד חזקים כדי שנראה שאנחנו חזקים. זה לא משהו אידיאלי, זה לא משהו נצחי, זה משם נובע פטריוטיזם של הגויים. הם מאוד חזקים, הם מאוד עוצמתיים, אם רק תפגע להם במלכה, בסמל של ההמנון או בדגל, או אם ייצאו עליך מה שנקרא משום מקום. זה פטריוטיזם, זה לא מעניק אמונה ליחידים. זה אגואיסטיות קולקטיבית, זה הרבה אנשים חזקים שיתאגדו כדי להיות יותר חזקים. בעם ישראל, בואו נראה את הקטע המודגש ובזה נסיים, אמנם צינורות ההזנה הנשמתית, והגנת החיים שלה הולכים בכנסת ישראל על ידי המצוות. דבר השם, זהו הפלג הכללי המתגלם באורחות החיים הרשום בתוכניתו, מרות צורים. מחיי האבות שהתפשטו בבליטה, בכוננות של האומה נתגלם הרוח הגדול שאור השם שרוי בו, במעשים הגשמים המתהלכים עם החיים. באוצר החי הנושא ובקרבו את כל אשת החיים של יצירת של הנשמה, שהתגברותה של נשמת הכלל בסיוע של היחיד המגביר את כוחו. אני לא אספיק להסביר את הכל, כי אני רוצה גם לדבר כמה דקות על דוד המלך, אבל אתה מבין שבעם ישראל, מכוח שהקדוש ברוך הוא בחר בנו ועשר אותנו ערבות לשמו, מכוח זה אנחנו מקבלים גם את האתרוג, את הלולב, את ההדס, וחיים את המצוות שהם הדרך לחיות את הישראליות. אז נסכם, עצם הבחירה, עצם הקשר, עצם הדבקות, זוהי הערבה. מכוחה ועל גביה, כמו Windows, כמו שכבות בסיס, עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, באים עולם התורה והמצוות שהם מבטאים את עולם הבחירה שמתבטא בערבה. ולמה הערבה קשורה לדוד המלך? אנחנו באושפזה של דוד המלך, כי דוד המלך עניינו היא הענבה. הסשמה של דוד המלך, כך אומרים חז"ל, ליטלה מגרמי כלום, אין לו מעצמו כלום. אני אביא לכם כמה דוגמאות, אין לו מעצמו כלום, כולו ענבה, כולו שייכות אל השם, כולו תפילה. לכן גם השפת אמת אומר, שביום הזה יתקנו הרבה תפילות, ואני תפילה, כולי תפילה, כי התפילה היא לא התורה והמצוות שרכשתי, היא עצם הדיבור, עצם הקשר, עצם הלב, עצם האהבה שלי אל השם. לכן היום הזה זה יום של תפילות וקשר. תפילה לעני כי יעטוף. אני כשלעצמי אין בי כלום, אבל אני יודע להתפלל. אני יכול להיות קשור. ולכן זה העניין של דוד המלך. כל עניינו ענבה, שאחיו תוקף אותו בגוליית, אליאב אומר לו, על מה נטשת את הצון? מה אתה עושה פה? באת לראות אקשן, מלחמה? אז הוא אומר, מה עשיתי אתה? לא דבר הוא. ושהוא מנצח את גוליית, הוא מתענב. וששאול רודף אחריו, הוא אומר, אחרי מי אתה רודף? אחרי פרעוש, אחרי תולעת, מה אתה עושה? אחרי מי אתה רודף? מי אני בכלל שתרדוף אחריי? מה אתה עושה בכלל? והנה, יכולתי להרוג אותך במערה ולא הרגתי אותך, ששאול נכנס להסכת רגליו ודוד מתחבא שם. והוא אומר לו אחר כך, הנה, אתה רואה שמנעת ממני לבוא מדמים, שהוא אומר לאביגיל, הוא כבר יוצא כולו עם עדת לוחמים, כן, החלב נשלפה מהנדן. הוא כבר תאב קרב, אביגיל מגיעה ואומרת לו, תעשה ככה, תעשה ככה, הוא אומר לה, ברוכה את להשם ביתי, שמנעת אותי לבוא מדמים. הוא כל כך קשוב לרמזים האלוקיים, וכולו ענבה, כולו שייכות. הוא אומר לו,
לאבנר. שאול רודף אחריו. הוא אומר לו, אבנר, ככה אתה שומר על המלך, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. אתה בן מוות, אתה לא שומר על אדונך. והוא אומר לו, למה אתה רודף אחריי? ויפול דמי מנגד פני השם, כי יצא מלך ישראל לבקש את הפרעוש אחד, כאשר יחדוף הקורא בערים. והוא אומר לו, למיכל, שהיא צוחקת עליו, למה אתה רוקד לפני הספר כאחד העבדים, כאחד הריקים של בית אבא, לא היו נוהגים ככה. ודוד מקרקר בכל עוז, הוא אומר לה, ונקלתי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי, ואימא האמהות אשר אמרת, אימא מכבד. אם האנשים הפשוטים האלה שאמרת שאין בהם כלום, אני איתם, כי אני דוד המלך, לא איזה מלך שמתאדר במגדל שן, ובאיזה פוזיציה של מלכים. הוא רוקד ומקרקר לפני אהרון, ולכן כל העניין של דוד המלך זה ענווה, פשטות, תפילה, כותבת תהילים, זה כל עניינו. ונסיים בסיפור חסידי. פעם זושה היה ברכבת, בקרון, והוא נסע, וישבו שם איזה ארבע חסידים, מה שאומרים היום שבבניקים, וצחקו עליו שהוא יהודי מושפל ומרות, עם בגדים מלוכלכים ומרות וזה וזה וזה, וכל הנסיעה צחקו וצחקו על זושה. ושזושה ירד מהרכבת, וביציע עמדו כל חסידי זושה וחיכו לזושה מנפולי, אחים של הרב הקדוש רבי אלימלך מליז'נסק, אז הארבע אלה תפסו את הראש, צחקנו על זושה, ותפסו אותו והתחננו וביקשו סליחה וסליחה וסליחה. אז זושה אמר להם, אני לא יכול לסלוח לכם, כי אתם לא צחקתם על זושה. אם הייתם יודעים שאני זושה, לא הייתם צוחקים עליי. הנה, אתם רואים שמכבדים אותי פה החסידים. אתם צחקתם על היהודי הפשוט, ועל הערבה. אתם צחקתם על הערבה הזאת, שהיא לא אתרוג, והיא לא הדס, והיא לא לולב, סתם ערבה כזאת שמתייבשת אחרי שעתיים בלי מים. עליה אתם צחקתם. ואם אתם צחקתם עליה, אני לא יכול לסמכו לכם. לכו תחפשו את היהודי הפשוט שצחקתם עליו, ותבקשו ממנו סליחה. אז כל יהודי, אומר הרב, צריך להתרעד מהנשמה שבתוכו, צריך להתרגש מאור החיים הקדוש שבתוכו, ולהתענב כלפיו, ולאהוב אותו אהבת נפש, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, שיהיה לנו ראשן הרבה, מלא תפילות, מלא שמחה, חזקו ואמצו כל המייחלים להשם.